שלום לכם. שמי מתי דוידסון, וסיימתי זה עתה את כתיבתו של הספר הזמנה לפגישה עם אומנות הצילום, ואני מבקש את תמיכתכם כדי להוציאו לאור. היום כשכל כך הרבה אנשים מצלמים את כולם ואת כל מה שעומד ואת כל מה שזז כל הזמן, מפליא שדווקא הפן של אומנות הצילום נדחק לשוליים. הספר שלי הוא הספר היחיד בעברית העוסק כולו באומנות הצילום. רבים מאלו שאוהבים לצלם סבורים בטעות כמובן שמספיק לקחת תצלום בנאלי, לעשות לו כמה מניפולציות באינסטגרם או בפוטושופ והוא יהפוך להיות תצלום אומנותי. תצלום טוב, תצלום אומנות, הוא הרבה מעבר לכך. תצלום טוב לא צריך להיות יפה, והוא גם לא צריך להיראות כמו ציור. תצלום טוב מגלה רבדים שלא היינו שמים לב אליהם ללא התצלום. הוא מעורר סקרנות, מחשבות, רגשות. אלו הם התצלומים שאני מציג בספר שלי ודן בהם. כל אחד מאיתנו ראה אין ספור תצלומים. את מרביתם אנחנו שוכחים, את מיעוטם אנחנו זוכרים. תצלומים בודדים מותירים בנו חותם. אלו הם התצלומים הטובים באמת. מה המיוחד בהם? מה מייחד אותם? על שאלות אלו ושאלות רבות אחרות אני מתייחס בפרקי הספר. אני מזמין אתכם להכיר את הצלמים המפורסמים ביותר של כל הזמנים, ואת התצלומים שנחשבים ליצירות מופת, ונמצאים היום באוספים של המוזיאונים הנחשבים בעולם. אני מאוד מודה לכם על תמיכתכם. תודה רבה.